רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, מה שהעולם רחוקים מהשם יתברך, זה מחמת שאין להם יישוב הדעת. ולכן, עבודה גדולה מאוד במסירות נפש עושה היום היצר הרע להוציא אותנו מהיישוב הדעת. הוא מבלבל את כל העולם, מבהיל את כל העולם, מטריד את כל העולם. כל מה שקורה היום זה כדי, אחת הכוונות הפנימיות של היצר הרע בכל זה, זה להוציא אותנו מיישוב הדעת. על כן טוב וחשוב מאוד שאדם יראה מה הוא יכול לעזור לו להגיע ליישוב הדעת. ואחד הדברים שרבנו אומר זה, שאדם יהיה לו זמן מסוים ביום, כל אחד לפי יכולתו, חצי שעה, טוב זה לעשות את זה שעה, שאדם לא נמצא עם בני אדם, נמצא עם עצמו, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, עושה חשבון הנפש, מתבודד, אפשר גם לשיר שירים. עצם היציאה, ולא שומעים חדשות, לא מדברים עם בני אדם, לא מוטרדים מה קורה לחור באוזון, אם הוא מתרחב, אם השמש מתקרבת לכדור הארץ, פשוט שוכחים להוציא את עצמנו לזמן מסוים במשך היום, לשכוח מהכל, על ידי זה נמשך עלינו יישוב הדעת. ואומר רבנו, שעל ידי שהאדם זוכה ליישוב הדעת, הוא זוכה להתקרב לקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.